חדשות ספורט, יום שלישי 26 בפברואר, הפועל חיפה ומכבי חיפה נפרדו אתמול בליגת העל בשוויון 0-0 במשחק שנעל את המחזור. בשער של מכבי חיפה שיחק גיל אופק. אתמול בליגה הלאומית הפועל פתח תקווה הפסידה 1-2 למכבי אחי נצרת. הפועל קטמון והפועל רמת גן נפרדו בשוויון 0-0, ערן לוי החמיץ פנדל בדקה ה-90. נצרת עילית ניצחה 1-0 את נס ציונה. היום במשחקי הגומלין של רבע גמר גביע המדינה בכדורגל בני יהודה מול עפולה. במשחק קודם ניצחה בני יהודה בחוץ 2-0 את עפולה, והיום יהיה משחק הגומלין. היום מכבי תל אביב מול בני סכנין במשחק הגומלין של רבע גמר גביע המדינה בכדורגל. במשחק הקודם ניצחה מכבי תל אביב 4-1 את בני סכנין, והיום יהיה משחק הגומלין. מחר ברבע גמר גביע המדינה בכדורגל יתמודדו מכבי פתח תקווה מול מכבי נתניה במשחק הגומלין. במשחק הקודם ניצחה מכבי נתניה 1-0 את מכבי פתח תקווה, וחדרה תתמודד מחר מול כפר קאסם במשחק הגומלין של רבע גמר גביע המדינה בכדורגל. במשחק הקודם ניצחה חדרה בחוץ 3-2 את כפר קאסם. עד כאן חספורט, להתראות.